קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, הצ'וקר שלי הסתובב. הרבה פעמים אני רואה שאתם מתעניינים בדברים כמו השקות, אירועים, קמפיינים שאני עושה, וקבלת מוצרים לפני שהם יוצאים לחנויות, וכל מיני דברים כאלה. ובעיקרון, אתם מכירים אותי, אני כמו סבר פתוח. אתם יכולים לשאול אותי כל שאלה בנושא, ואני אענה לכם בצורה הכי הכי כנה שאפשר. כן, אני הולכת להשקות, כן, אני הולכת לאירועים האלה, כן, אני מקבלת לפעמים מוצרים. אבל כאילו, למה לשאול אם אפשר לחוות את זה בעצמכם? יש איזשהו משהו שאני ממש ממש רוצה לספר לכם עליו, אני חושבת שזה ממש ממש מגניב, זו הזדמנות ענקית וממש ממש מגניבה להתנסות בדברים האלה, למי שעדיין לא מכירה כזה, או לא מכיר. זאת בעצם פעילות של קדס שנקראת קדס סקואד, כאילו, מה יכול להיות יותר זוב מזה? מישהו טוחן מרק עוף באמצע שאני מצלמת. בעצם פעילות ממש ממש מגניבה שמציעה לכם ללכת לאודישנים של קדס סקואד, שזה בעצם הפרזנטוריות של קדס שמקבלות את כל ההטבות הכי שוות, כמו למשל ללכת לאירועים וההשקות של קדס לכל אורך השנה, להחליט איזה דגמים של הסניקרס של קדס יגיעו לארץ, כאילו הלו, אתם ליטרלי קובעות מה אנשים אחרים ינעלו, שזה די מדהים, וכמובן לקבל את הקולקציות של הסניקרס של קדס לפני כולם. וואו, כאילו. וזה בעצם אומר להיות הפרזנטור של קדס. זה כיף ענק, וזה באמת חוויה ממש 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 טובה. אז אם אתן חושבות שאתן מתאימות, ושזה מעניין אתכם, ושבא לכם ללכת לנסות, אז אני מזמינה אתכם ללכת לאודישנים. כל הפרטים יהיו למטה של איך להירשם, ואני ממש ממש מקווה שאחת מאיתנו תהיה הפרזנטורית של קדס. כאילו, הכי ישמח אותי בעולם שאחת מהסמודיז שלנו תהיה פרזנטורית בקדס סקואד. זה כאילו... אז באמת, אם אתם אוהבות טרנדים משוגעים ואתם בולטות ואוהבות אופנה וזה באמת מעניין אתכם, אז כאילו, לכו לאודישנים. כדאי לכם, זה נשמע לי הזדמנות ממש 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 מדהימה וחבל לפספס אותה. כמו שאמרתי, כל הפרטים יהיו בתיבת המידע. מאוד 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 חשוב ללכת לבדוק את תיבת המידע ולראות את כל הפרטים ולהירשם, וכמובן לבקש את רשות ההורים אם צריך אותה. אז עכשיו אני בעצם הולכת לעשות לכם כמה טיפים שלי לאיך להגיע לאודישן ומה לעשות באודישן וכל מיני דברים כאלה. מהניסיון שלי בעצם, אני לא מומחית לאודישנים, אבל הייתי בכמה וכמה מהם. אז הדבר הראשון זה איך להתלבש לאודישן. אני חושבת שזו אחת השאלות הראשונות ששואלים, איך להתלבש לאודישן. מה אני אמורה ללבוש? הצילו! הרכבתי לכם כאן תלבושת, שזה מה שאני הייתי לובשת לאודישן הזה אם היו מזמינים אותי אליו. העיקרים של התלבושת הזאת היא שלקחתי את הסטייל שלי, כי בסופו של דבר אני באה להיבחן לאודישן ואני רוצה שיבחרו בי בגלל מי שאני, והרכבתי את התלבושת שהיא הכי הכי מייצגת אותי והיא גם הכי קאז'ואל, שיהיה לי נוח בה, שיהיה לי כיף בה, אבל גם שכשאנשים יראו אותה הם יגידו אוקיי, זה הסטייל שלה. אז זה מאוד מאוד אינדיבידואלי לכל אחת, אבל אני באמת הרכבתי לכם כאן את האוטפיט שאני הייתי לובשת, ואולי זה ייתן לכם השראה. כמובן שוב שאני לא אומרת לכם זו התלבושת הנכונה והיחידה לאודישן. לא, ממש ממש לא, זה פשוט תלבושת שאני הייתי לובשת כי זה הסטייל שלי. הדבר השני באודישן זה איך מתמודדים עם הלחץ. זה בסדר להתרגש לפני אודישן, גם אני לפני כל אודישן מתרגשת. כל אודישן. לא משנה כמה אודישנים עוברים, אני עדיין מתרגשת, כמו בפעם הראשונה. זה באמת מאוד מאוד מרגש, אבל לא כדאי להילחץ, בגלל שאני פשוט אגיד לכם מה שאימא שלי תמיד אומרת לי, כשאני נורא נורא נלחצת מאודישנים. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות זה שלא יקבלו אותך. זה הכל, זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות. אם אתן לא הולכות לאודישן בגלל שאתן מפחדות ממשהו, אז אתן מפספסות הזדמנות ענקית, בגלל שבסופו של יום המלהקים יחליטו אם אתן מתאימות או לא, וחשוב שלא תפספסו הזדמנויות, זה גם אימון מעולה לחיים, ואני באמת מחזקת את כל מי שמפחדת לעשות משהו כזה וללכת לאודישן, לכו ותעשו את זה. זו הזדמנות
ובאמת אני מבטיחה לכם שהדבר הכי נוראי שיכול לקרות מהאודישן הזה זה שפשוט לא יקבלו אתכן ואתן ממשיכות הלאה בחיים והלאה לאודישן הבא, מה שנקרא. הדבר השלישי זה תהיו עצמכן ו... אני לא יכולה להדגיש את זה יותר, פשוט תהיו עצמכם. כאילו, אתן באות לאודישן ואתן רוצות שיקבלו אתכם על סמך מי שאתן. אל תנסו להיות אף אחד אחר, אל תנסו להסתיר צדדים באישיות שלכם. תהיו אתן, תשתחררו, תעשו כיף, תהנו באמת, אבל תהנו. תכירו אנשים חדשים באודישנים. אם עוד בנות מחכות איתכן, אז תדברו איתן, תהיו עצמכן. זה כל כך כל כך כל כך חשוב, ותעשו מלא מלא כיף. אם אתן הולכות לאודישנים, תספרו לי בבקשה, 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 איך היה. ואם יש לכם איזה שהם חוויות מאיזה שהם אודישנים שעשיתם אי פעם בחיים שלכם, אני מזמינה אתכם לכתוב אותם למטה בתגובות. גם אני הולכת לכתוב חוויה מאחד האודישנים שאני עשיתי. וכן, אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות.